שלום, אנחנו בסדרת תוכניות תחת הכותרת תפילה וסגולה, כאשר אנחנו מדי תוכנית נתמקד בתפילה אחת מתוך התפילות המקובלות והמסוגלות שנמרות בעם ישראל רבות בשנים, והיום בתוכנית שלנו אנחנו על תהילים. טוב, תהילים זה בוודאי ובוודאי צופים וצופות, לא צריכים מדי את השיווק שלי, ואני לא צריך מדי להכיר לכם גם כן את ספר התהילים. אני יודע, וזה כך ברוך השם, אלפים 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 של גברים ונשים קוראים תהילים, מחוברים לספר התהילים, למזמורי התהילים, ואנחנו רק קצת ככה נפטפט סביב העניין הזה כדי לחזק את מה שאנחנו עושים ואת מה שאנחנו מאמינים בספר התהילים. אז היות ואנחנו נמצאים תחת הנושא שנקרא תפילה וסגולה, אז מילה שניים לעניין של תפילה וסגולה. כשמדברים על סגולות, זאת אומרת שאנחנו מחפשים כל מיני אמצעים רוחניים, משאבים רוחניים, כדי שיעשו לנו טוב יותר ומתוק יותר את החיים. קודם כל את החיים עצמם, מה שנקרא בינינו לבין עצמנו, לבין הסביבה, כל אחד ואחד במשאלות ליבו, וכמובן לא לשכוח גם כן לעשות לנו את החיים מתוקים בינינו לבין אבינו שבשמיים, בין האדם לבורו, בין האדם לאלוקיו, בין האדם לאמונתו. תפילה זה האמצעי החזק, אולי החזק ביותר, כדי לחבר את האדם עם בורא עולם. כי כשאדם מדבר לבורא עולם, כשאדם מתפלל לבורא עולם בכל מיני תפילות, בכל סוגי התפילות, בתפילות הקבועות, בתפילות המזדמנות, בבית כנסת, בבית, בקברות צדיקים, בכותל המערבי כמובן, עצם האקט הזה שאדם עומד עם עצמו מול אלוקיו באמצעות תפילה, זה חיבור עצום. ולחיבור הזה יש כוח והשפעה אינסופית. אבל אני תמיד אומר כך, מצד אחד יש לנו את התפילות הקבועות שלנו שקבעו לנו אנשי כנסת הגדולה, שחרית, מנחה, ערבית, וגם הטקסט, התוכן של התפילה, שחרית, מנחה, ערבית, יש את אותם טקסטים מדי יום ביומו. וזה נכון שכל אחד מאיתנו מרגיש לפעמים צורך לעשות איזשהו ככה סטייה מהטקסט הקבוע, לא חס ושלום לדלג, לא לשנות, אלא כמו שאמרתי, לעשות איזושהי חניית ביניים, ולומר לבורא עולם ולדבר לבורא עולם משהו עם השפה שלו, עם הסגנון שלו. בדרך כלל, אדם קרוב לעצמו, אדם נגוע בעצמו, אז כשבן אדם עושה את החניה הצדדית בתוך התפילה, בשביל לדבר עם בורא כזה משהו אישי, בדרך כלל זה, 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 זה צורך של הדברים האישיים שעוברים על האדם, ואדם חושב משום מה שזה לא בדיוק מוזכר באותם תפילות שקבעו לנו אנשי הכנסת הגדולה שאומרים בקביעות, או שזה כן מוזכר, אבל אני רוצה קצת ללחוץ על העניין. זה מוזכר כזה פעם אחת, ולא מספיק אולי מודגש, ויוד והעניין הזה הוא נוגע לי באופן אישי, אני רוצה לתת לזה דגש יותר, ואני רוצה אולי לבטא את זה בסגנון שלי, ואולי לחזור ולשנן את זה כמה פעמים, וזה בסדר. זה בסדר במקומות מסוימים שמותר לסטות, גם שנוסעים בכבישי הארץ, אז אתם רואים מפעם לפעם שלטים שסכנה גדולה לחנות בשוליים. יש מקומות שאפשר כן לצאת החוצה ולחנות בשוליים, אבל יש מקומות שאין חנייה גם בתוך העיר וגם מחוץ לעיר. אז גם בתוך תוכן התפילה יש מקומות שאפשר לחנות בצד ולהוסיף את מה שאנחנו רוצים, ויש מקומות שאי אפשר, אנחנו נמצאים בסדר של תפילה ואתה כרגע לא יכול. אז כמובן הכל בהתאם למותר. אז אותו דבר אני אומר שבתוך כל כלל התפילות, ישנם תפילות מסוימות שהתקבלו והשתרשו בעם ישראל במשך מאות שנה ואפילו אלפי שנה, שהן תפילות מסוימות שמסוגלות לדבר זה או לדבר אחר. ואנחנו בסדרה הזו עכשיו כאן בתוכניות שלנו בערוץ הידברות, אנחנו נשתדל
לדבר על כל סוגי התפילות המקובלות רק. אנחנו לא נמציא תפילות חדשות, אבל התפילות המקובלות, שהן תפילות שאומרים אותן מפעם לפעם, כדי שבן אדם יזכה לדבר זה או לדבר אחר, אנחנו מדי תוכנית נתמקד על תפילה אחת מתוך כל התפילות האלו, ונשתדל לבאר אותן ולהסביר, וכך ההתרברות שלנו תהיה יותר גדולה, וגם נעשה בזה בוודאי יותר ויותר שימוש. אז בתוכנית היום, בתפילה וסגולה, אנחנו על ספר התהילים. ספר התהילים, 150 מזמורי תהילים, שדוד מלך ישראל חי וקיים, חיבר, ורוב המזמורים כידוע מיוחסים אליו. אז כפי שאמרתי בתחילת הדברים, לא צריך מדי הרבה שיווק, כי עם ישראל אומר תהילים ומחובר תהילים, וגם מרגיש את ההשפעה הגדולה של מזמורי התהילים. אבל להסביר ולהבין באמת על הכוח ועל העוצמה ועל ההשפעה של ספר תהילים, אני חושב שצריך לחבר בין מי שזימר את ספר התהילים לתוכן של התהילים ולקחת את זה אלינו. וכוונתי הוא כזו, דוד מלך ישראל חי וקיים. דרך אגב מאוד מעניין, אני חושב שהיחיד שמקום מנוחתו בהר ציון, צמוד לכותל המערבי, במרחק מסוים, יש קבר ומצבה, וכמו שאתם יודעים גם, דוד המלך לא חי כל כך הרבה שנים, 70 שנה חי, וגם כידוע חזל מביאים את זה בכמה מקומות, שגם את ה-70 שנה האלו שהוא חי, אז הוא גם קיבל את זה כמתנה מאדם הראשון, באורגינל, במקור, דוד המלך לא היה לו אלא 3 שעות של חיים, כמו שמובא, והוא קיבל 70 שנה מתנה מאדם הראשון, ולכן אדם חי 930 ולא 1,000 שנה. אז דווקא הוא, דוד המלך, שמה שנקרא בקושי חי, וכל החיים שלו זה 70 שנה מיום ליום, דוד המלך נולד ונפטר בחג השבועות, אז הוא נקרא חי וקיים. אז חי וקיים, אני מתאר לעצמי בין השאר, הכוונה היא גם כן לירושה שהוא השאיר לנו. הירושה שהוא השאיר בין השאר את העניין הזה של ספר התהילים, שזה חי וקיים ומחיה ומקיים, ואנחנו חיים מזה וקיימים מזה ומקבלים ישועות מזה. אז אם אנחנו מסתכלים על דוד עצמו ומזמורי התהילים שלו, אז אפשר באמת להבין על הכוח ועל ההשפעה ועל הסגולה של אותם מזמורי תהילים. כי דוד המלך, אתם יודעים, במהלך ה-70 שנה שלו, הוא עבר תהפוכות מאוד מאוד גדולות. ואני תמיד אומר שהתהפוכות שעבר דוד המלך, זה בכל תחום ותחום. זאת אומרת, באיזה תחום שאתם מנסים לשים את האצבע, היו לו תהפוכות. ותהפוכות הכוונה היא מלמעלה עד למטה. אם ניקח למשל את העניין המשפחתי שלו. העניין המשפחתי שלו, אתם יודעים, היה בבעיה לא פשוטה. במשך שנים ארוכות, עד גיל 28 כמדומני חזל מביאים, בכלל לא היה ברור כל כשרותו של דוד המלך. אם הוא ילד כשר או ילד פסול, אם הוא בכלל ראוי לבוא בקהל או לא ראוי לבוא בקהל. כי הרי דוד המלך הוא הרי צאצא, נין, של רות המואביה. ורות המואביה, כמו שהתורה אומרת, לא יבוא עמוני ומואבי בקהל השם. עד שאחרי זה נדרשו חזל ואמרו מואבי ולא מואביה וכדומה. אומרת, כל העניין הזה של, של, של דוד המלך, וגם הייתה עוד איזושהי בעיה בעצם לידתו, שהיה במשך שנים חשד גדול על כשרותו של דוד עצמו, בהקשר המשפחתי האישי שלהם, של אביו ואמו, ואני לא רוצה כרגע להיכנס לעניין, אני רק אומר את זה כדבר שליווי דוד המלך מיום לידתו. אחר כך אנחנו יודעים גם כן שכבר כאשר באמת הוא הגיע למנוחה ולנחלה כביכול, ולקבל את המלכות בשם השם, הנביא, שמואל הנביא, שהולך להכתיר אותו למנוחה, זה גם לא עובר כל כך פשוט ולא כל כך שקט, הכל עובר בתהפוכות מאוד מאוד קשות. מצד אחד,
הוא את המלחמה שלו עם גוליית עושה ובהצלחה גדולה, ולכאורה אחרי הצלחה כזו גדולה של מלחמת דוד בגוליית, שגוליית סיכן את כל העם, והוא גם ביזה וחירב וגידף את שם אלוקי ישראל, ודוד המלך כאן גם העלה את המורל של העם, גם כנראה הציל אותם פיזית, וגם הציל אותם רוחנית מכל החילול שם שמיים שהיה, אבל הוא היה רחוק מאוד מלקבל את מה שהבטיחו לאותו אחד שיצליח באמת להוריד את הנטל הזה של גוליית הפלישתי מעם ישראל. סיבוך בתוך האחים שלו עצמם שלא כל כך קיבלו אותו והיה להם קשה מאוד איתו. סיבוך גדול עם שאול המלך וגם בתוך עם ישראל עצמו. זאת אומרת, זה לא מתחילת הדרך אנשים הלכו אחריו, אלא היה את הקבוצה שהלכו נגדו והקבוצה שהלכו איתו. אני אגיד לכם יותר מזה, אפילו במישור בינו לבין בורא עולם, גם יש שם תהפוכות גדולות. מצד אחד כידוע, ואנחנו אמונים ומאמינים באמונה שלמה על דברי הגמרא שאומרת, כל האומר דוד חוטא, אינו אלא טועה. ויש את מזמור נון א' בתהילים, בבוא אליו נתן הנביא כאשר בא אל בת שבע, שם כל הסיפור הזה שדוד המלך מתאר, והוא בוכה, והגמרא מפרטת איזה תשובה שהוא עשה על כביכול החטא הזה עם בת שבע, למרות ששוב פעם אני לא נכנס כרגע כי זה לא תוכן ההרצאה, אבל ברור ש בכל הסיפור הזה של דוד ובת שבע, יש את ההסבר המקיב והמבאר שזה לא בדיוק חטא כמו שאנחנו רואים את זה בעיניים הבשריות שלנו ובדמיונות שלנו. מדובר מלמעלה כדבר שהוא בוודאי לא חטא במשמעות שלנו, אבל לרמה של דוד המלך, כמו שאנחנו רואים, הוא עשה תשובה, והוא גם רצה להורות תשובה לרבים. אז הנקודה שאני רוצה לומר ולגעת בעניין הזה, שכשאני מדבר על דוד המלך, אני גם לא רוצה לדלג על הנקודה הזו, ואני אומר שגם בקטע של החטא ובקטע של התשובה, גם שם אנחנו רואים תהפוכות מאוד מאוד גדולות. נושא של אפילו יחסי משפחה, אני מדבר, דיברנו על האביו ואחיו, אני הולך על הדור השני, הוא וילדיו, איך שהנביא מתאר, מרד אבשלום, דברים ש באמת לא פשוט להבין אותם, אבל אלה דברים שגם כן מוסברים ומובנים, אבל דוד היה בתוך הסיפור הזה. מה אני רוצה לומר בכל העניין הזה? אני רוצה לומר שדוד המלך, כמו שכתוב באמת בספרי הקבלה, דוד המלך זה נשמה, לא נשמה רגילה, כוונתי. יש מושג בעולם הנשמות, במבנה הרוחני של האדם, של עם ישראל, יש מושג שנקרא נשמה כוללת. יש צדיקים בכל דור ודור. שהקדוש ברוך הוא נותן לצדיק כוח מיוחד בתוך ההשפעה הרוחנית שלו, שהצדיק הוא מאחד בתוכו נשמות של עם ישראל, ובעבודת השם שלו הוא יכול לרומם ולעזור ולהושיע רוחנית ובשאר הדברים את אותם נשמות ישראל. כל צדיק בדרגה שלו כמובן. דוד המלך זה, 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 זה נשמה, כמו שמתואר, זה נשמה שהיא כל עם ישראל, בכל הדורות, מתוכנתים בנשמה שלו. אני אמרתי בתחילת הדברים היום, בתוכנית שלנו שעוסקת תפילה וסגולה, והיום על ספר התהילים, אני אמרתי שדוד המלך הוא כל כולו מתנה מאדם הראשון. הרי אצל האדם הראשון, זה גם כן הבריאה הראשונה שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם שממנו האנושות נוצרה, גם שם מובא שהאדם כלל בתוכו, זה מין אף טיפוס כזה, הוא כלל בתוכו את כל נשמות הבריאה עד סוף כל הדורות. ודוד המלך הוא חלק מהאדם. זאת אומרת, ה-70 שנה שלו זה 70 שנה מתוך ה-1,000 שנה של האדם. שזה שוב פעם נותן לנו קצת להבין, ועד כמה שאני יכול להמחיש ולומר את הדברים כאן במסגרת התוכנית, שדוד המלך זה
בעצם כל אחד ואחת מאיתנו, אני שמדבר אליכם, ואתם צופים וצופות, בכל מקום, בארץ ובעולם, שרואים ושומעים את התוכנית עכשיו, אני יכול לומר לכם בפה מלא, על פי מה שכתוב, שבכל אחד מכם יש איזשהו חלק מהנשמה, מהמאפיינים של דוד המלך. ולכן, דוד עבר כל כך הרבה תהפוכות בחייו. דוד היה צריך לייצג ב-70 שנה הלא ארוכים שלו. הוא היה צריך לייצג את כל האנושות, את כל עם ישראל בסבל, בכאב, מצד שני במלכות. דוד היה מלך. דוד גם היה לו את השנים מספר אחד. הוא מייצג את הכל. את מי למעלה עד למטה, כולל האמצע. וזה מזמורי התהילים שלו. 150 מזמורי תהילים שאנחנו קוראים ומאמינים בזה ואומרים את זה ויודעים שזה גורם לנו להתקרב לבורנו ואז השפע יורד עד אין סוף. זה כל המזמורים האלה, זה תוכן החיים שלו. תוכן החיים שלו זה תוכן החיים שלנו. תמיד אומר על התהילים דבר מדהים. כל דבר יש לו זמן, מתי אני משתמש עם האמצעי הזה. כשאני שמח, כשאני רוצה להביע תודה, הוקרה, שמחה, אז אני משתמש באמצעי מסוים. כשאני רוצה להתאבל ולכעוס, ולכעוס אסור, אבל כשאני רוצה כזה, מה שנקרא, בצד הלא טוב, בצד העצבות, בצד הלא בסדר שלי, אז יש אמצעי שאני משתמש איתו. אבל אתם מכירים, אתן מכירות, שבן אדם יכול להשתמש עם אמצעי מסוים, שזה ייתן לו ביטוי גם לשמחה, וגם לאבל, וגם למצב של מרירות. לא רוצה להשתמש כעס או דיכאון, כי זה באמת מילים שלא צריך להשתמש בהם, וגם אסור להשתמש איתם בחיים. כשאדם נמצא באיזושהי מרירות, באיזושהי נפילה, חסימה, משהו מעין זה, אבלות חלילה, ואדם נמצא בשמחה, בתודה, בשפע, בברכה. אתם מכירים אותה סוכריה, את אותו אמצעי שלאחד זה יעשה ביטוי לטוב ולשני זה יעשה ביטוי ללא טוב שלו? אני לא מכיר. אבל יש את התהילים. תהילים זה דבר מדהים. מתי אדם לוקח ספר תהילים לידו וקורא מתוך המזמורים? כשרע לו או כשטוב לו? תחשבו על זה. התשובה היא גם וגם. זה עושה מאוד טוב התהילים לאדם שרוצה להביע לבורא עולם אהבה, תודה, הוקרה, ערכה על כל הטוב והחסד שגמלת איתי. ומצד שני, זה גם נותן לבן אדם פורקן ואיזושהי אחזות כשבן אדם נמצא בלא טוב. איך זה? כי זה דוד המלך. וזה כולל הכל, וזה המזמורי התהילים, ולכן זה הכוח. עכשיו, מה הסגולה? מה אתם צריכים לחשוב, מה אתם צריכות לחשוב כשאתם קוראות תהילים? להתחבר לרעיון שהוביל לדוד המלך עצמו. וזה לא משנה כרגע איזה מזמורים אתם אומרים, ולפי איזה סדר אתם אומרים. יש תהילים מחולק לחודש, לשבוע, ליום, מזמור זה או מזמור אחר. אני לא רוצה כרגע להיכנס לזה, כי מבחינתי, כשמדבר על התהילים בכללי, מה שאתם לוקחים ליד ואומרים מתוך הלב בהשתפכות הנפש, איך אומר דוד המלך עצמו? קרוב אדוני לכל קוראיו, לכל אשר יקראו באמת. ולכן הרעיון הוא מאוד פשוט. דוד המלך הלך תמיד עם בורא עולם באמונה מוחלטת, והוא לא שייך שום דבר לעצמו. ואת זה הוא מבליט ומדגיש בכל מזמורי התהילים. וכשאדם באמת נשען על הקדוש ברוך הוא, בטוב וברע, בטוב תמיד בן אדם אוהב קצת לקחת לעצמו ככה, איך אומרים, דיווידנדים כאלה, גם לי יש חלק בזה. גם אני קצת אשם להצלחתי. רדי מזה, לא רלוונטי. אתם רוצים עוד הצלחה? תעזבו. מצד שני, כשבן אדם חס ושלום רע לו ובאבל, אז גם אז בן אדם בא ואומר, זה מעט השם.
ואם זה מעט השם, זאת אומרת שזה לא מטרה, זה רק אמצעי. אז אם אני מכניס את כל הרע ואת כל החסימה כאמצעי, לקראת מטרה טובה שבורא עולם יביא לי, שוב פעם זה התחברות אמיתית לאמונה. לכן תפילה וסגולה, תהילים תמיד, בכל עת, בכל זמן, והיא רצון באמת שלהם תמיד השפעה טובה, המזמורי תהילים שאנחנו אומרים, ועל ידי כך בעזרת השם נראה רק טוב בחיים שלנו, וזה יעשה באמת את מה שאנחנו רוצים וראויים שיעשה לנו. אמן ואמן.